חג וברוך. יש פה בר מצווה, אפשר לשמח אותו לפני. מאיר. איפה שחר? שומר? אז קודם כל, דרך אגב, מה שקרה לי אתמול, קרה לי לפני כמה ימים כמה פעמים, אבל טיק טק זה הסתדר. ואני לא שמתי לב לקטע, אתה מבין? זה אחד. עכשיו... מה זה, שלא הניע? כזה, אתה יודע, היה ירידת מתח. אני מצלם את האירוע, אני מצלם בשבילו את האירוע. אז תעשה סטופ. לא, הוא שמצלם. אני אתקשר אליו. Amen.
שים הכיפה. איך תראה אותו?
Ngày ba khi ba quê cha cho ngay gắn mê vô Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những קדש ברבה, ועלמא דברה קירותי במרחותי וצמא פוקני בקרב בשיחי חי יכון וביום יכון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן
הדר ויתעלה ויתעלה שמדי קודשה בריחו נעלה מכל ברכתה אשר רצה שבחתם נחמתה דמירן בעלמא באמרו אמן. מי שברף אבותינו הקדושים אברהם צאן יעקב משה ואהרון ושלמה יברך את החתן הנעים, השם שלך? נבו בן אבא? נבו בן גיל. שלח לו הקדוש ברוך הוא ברכה רווחה והצלחה בכל השדה ויתברך בכל ברכות כולם. אמן. ומשפחתו בכל אשר לו ויצליח בלימודיו ויזכה לחופה, תורה, מצוות, מעשים טובים. כל אשר יעשה יצליח וכן יהי רצון. תשים את היד בימין על הראש שלו. ברוך שפטרני. ברוך שפטרני מעונשו של זה. מזל טוב. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון דוד שלמה יברך את אבי החתן גיל ובנימין. שלח לו הקדוש ברוך הוא ברכה רווחה והצלחה בכל מעשי ידיו וברך כל כוחו כן יהי רצון ונאמר מלכה ברכה יברך את אבא בנימין בן אברהם. שלח לו הקדוש ברוך הוא ברכה רווחה והצלחה בכל מעשי ידיו רפואה שלמה אין נפלה לו וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון שלמה יברך את האימא השם שלה? עינת בת רבקה. שלח לה הקדוש ברוך הוא ברכה רווחה והצלחה בכל מעשי ידיה ותתברך בכל ברכות כולם ותזכה לראות בשמחת ילדיה ונכדיה בכל אשר תעשה תצליח וכן יהי רצון ונאמר אמן. מזל טוב. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון שלמה יברך את אחי הקטן השם תום בן גיל. שלח לו הקדוש ברוך הוא ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו יתברך בכל ברכות כולם ויצליח בלימודיו וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. איך תגיד לו מזל טוב? אמרת לו מזל טוב? תגיד מזל? לא, חצי ביד. לוחץ לו יד, ככה. רצון יראה ועשה ואת שבתם שמע ולשירים שומר אדוני את כל אהבה את כל הרשעים ונשמים לגילת אדוני גדלותי ובכל נוסף שמקצוע לכם ואנחנו בריאה ואנחנו עלייה ולצום ולשום ושום יעקב אדוני ולזו ולפקדו אמר אדוני לפני השם ולכל שפיך ואל תמסרני רוח וישמע אחרי כל העל גדול אדוני נאכלו לדברים אדוני ואלוהים משחק שואל אבותינו שומר זאת לא לנצח מחשבות דבר אומר עליו אלוהים ורחמו לכתר רבו קדש שם ירבה ולמה נראה כמותי ומחמחותי לצמח פורקנה ויתרם משיחים ובכל ובכל וחי לכל ישראל בעדלה ובמדעים כולן מחכות תכף והמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך לקודשה ולכו כל מחדש אשר עדש בביתם וחמדה אדם ירם בעמה יברו אמן יתקבל סוד תורתו וממשלתו וכל לצכל ולעמוד ולכך יברו של המערב והמין שביה אין לסבב שלום נחמן של דבר רפואה וכולה סוכן פחד והצלה לנו כל עמו ישראל יברו אמן שלום במרומיו וברמה ושלום ולכל כל עמו ישראל יברו אמן הללויה שם אדוני לאסוף לזריקה חוזרת. ואנחנו נלך אדוני אלוהינו לעולם ועד. כי אדוני אלוהינו עמנו כאשר היה אבותינו על השם ותשנו
לעשות לבבנו אליו לכבוד לך ולשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו אשר ציווה את אבותינו האלה אשר חנן לפני אדוני. קרוב ממנו אדוני אלוהינו בלילה ועשו מצוות עבדו ובשפט עמו יחד ביום ויבוא לעדת בפניו כי אדוני הוא האלוהים אלוהים המעלות לדוד ולאדוני שהיה לנו עם ישראל ולאדוני שהיה לנו בקומה לאדם הזרקה ולנו בקרות הכפר ולתיים עד שתכונו נחלה אברנו שלנו ויעברנו שלנו עם הסדרים ברוך אדוני שלנו נתננו ובשנינו שנתקציפו נמלתה בחושים עבר נשבר ואנחנו והחזרים של אדוני עושה שמיים וארץ היום יום שני על ציון ירקד את צפון קריאת ביתך ואלוהים תאמן אותי הנודע למסגד כי הנה המלכים עוד עובדיו אין עוד כדמה מגון נפזו ועדה חזת המשרפים כיולדה ורוח כדין תשבר עולה תושיב כאשר שמענו תנאינו ועיר אבנה צבאות ועיר אלוהינו אלוהים יפחות עיני אבנם סלע וימינו אלוהים בחסדיך ובקרבך עליך כשפע אלוהים כן תלדיך על כתבי ארץ צדק מלאים נפש מחרציות תגד בנות יהודה למען שפטיך סורו ציור והקיפו הספו לבדליה שיתרו לבכם לחילה פסקו אב בנודיה 365 כמניין ימות החמה אני בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב ושלושה מנים יקרים שבהם מפניס מהגדול ונותן להם ולא חופנה ביום עד כיפורים ומחצ רעל מפני שתל ביום עד כיפורים בדקם מצוות הדקה מן הדקה ואחר הספמנים היו בה ואלוהן עצורים והציפורים נוחת בינם ולבנם שקזמין 70 מנה מור צייה ושיבו לדם ופרקו נשקה 16 מנה כוס 12 קילו ושלושה קדמות 9 וברית קו של השקבים ין קפריסין סיטלת כמתלתה ואילו מצא ין קפריסין ובחמה בלועתי נאלץ לדמתרובה מעלה השאר כלשהו ובגנת לנו בבלי אומר אף כיפת הירדת קושים נתן בת הבש בסלה נחסר אחת מכוס הממנה החי המידה רבן שמעון דקמל אומר עד סגנו שאף חותם להצק את האחורית שלנו מהימה כדי לשמות בת עצמו מדשנה ין קפריסין למובה כדי לשגות בת עצמו כדי שעזה והלא מאיר רגליים נפילה אלה שמכניסין מאיר רגליים במידה כקרות אני ארבינתן אומר שושו חגומר הדקית ותבנה פני שהכל יפילה בסמים ויתם על החצים כשרה לשליש ועבר שמענו אמר רבי יהודה זה כלל אם כן מידתה כשלא חצין נחסר אחת מכוס הממנה החי המידה תענה בה כפרה אחת ל-60 או ל-70 שנה כבה קשה היה להאמין שאנחנו נצליח והנה השמחה שאני חי ואני רואה את הנכד היקר שלי נכנס לעוד ניצוץ ואני מתברך שעוד הכל יבוא לכולנו לטובה. בוא